דמיטרי ביבול, חרא של מתאגרף. סתם חבר'ה, אני צוחק. אבל תראו, כשהוא ניצח את קנלו, פתאום כולם, אני רוצה להיות כמו ביבול, ראיתם איך ביבול עובד, איך הוא עובד יפה, יש לו עבודת רגליים. עכשיו, אני מאוד מכבד עבודת רגליים, אני כל הזמן אומר לכם, תעבדו רגליים. אבל מה אני לא אוהב? מישהו מנצח מישהו, כולם אומרים, יאללה, אני רוצה עכשיו להיות כמו פלויד. ביבול מנצח עם הסגנון הזה, כן, שהוא כל הזמן עובד ככה, עם הרגליים ועם הידיים, אני רוצה לעבוד כמו ביבול, וואי, איזה עבודה יפה של ביבול. נכון, עבודה יפה, אבל תפסיקו להיות מושפעים. תתאמנו על זה, ותתאמנו על זה, ותתאמנו על זה, ותתאמנו על זה, תתאמנו על הרבה מאוד דברים, ובסוף תסגננו את הסגנון שלכם, חבר'ה. ואם פתאום יש סיטואציה שמתאים לעבוד ככה, אז תעבדו ככה. אל תגידו, הוא ניצח, אני רוצה להיות כמוהו. הוא זה, אני רוצה להיות כמוהו. חבר'ה, תהיו עם עמוד שדרה מסוים. תעתיקו קטע ממתאגרף, ותבנו את הסגנון האישי שלכם.